ברור, הרפרנט שלי מיכאל גרייס באגף תכנון אומר שזה עדיין לא עמד בתנאי סף, אבל זה לא אומר שהתוכנית לא מתקדמת ולא לא מפותחת וכאלה. לכן אנחנו מודים לכם שאתם הולכים להציג מה שיש לכם היום. אני רוצה שתסתכלו עלינו, הוועדה הפיזית של השכונה, כמיני כאילו ריסורס בשבילכם. אתם תקבלו פידבק, אולי לא היום פיזית, אבל אולי בפרוטוקול, אולי גם נהיה בקשר איתכם. אני אדריכלית, ודני הוא כבר יושב ראש ועדה פיזית הרבה שנים, ויש כאן הרבה אנשים שמתעסקים בתכנון. אז אם יש לנו רעיונות גם כן, לגבי השטחים הציבוריים, לגבי ההפרשות של היזם לקהילה, או איך לארגן אוריינטציה וכאלה, איך לארגן את עוד רעיונות של האדריכלות עצמו, אנחנו נשמח, לא כל מה שאנחנו יגיד אתם תקבלו, אבל זה כן חשוב שיש איזשהו פידבק, לכן זה כן חשוב המפגש הזה. אני יותר משמח, זאת אומרת, אינפוטים של דיירים שגרים בשכונה, בסופו של דבר זה האינפוטים הכי חשובים. שוב, תראי, בסוף צריך להבין, אנחנו יזמים אמנם, ואנחנו מגישים את התוכנית, אבל התוכנית צריכה עדיין לעבור המלצה של ועדה מקומית, שבטח יהיה להם כל מיני פידבקים או ריג'קטים וכאלה ואחרים, וגם אחרי זה כמובן הוועדה המחוזית עצמה, שתיתן את הטון בסופו של דבר, אבל אנחנו נשמח לשמוע, זאת אומרת, גם מהדיירים, שזה ברור מאליו, אבל גם, את יודעת, גם החלקות הסמוכות, כל תושבי השכונה. בסוף זו תוכנית שהיא לא, זה לא איזה תמה שמקימים בניין, אנחנו באמת הולכים פה לפנות מעל 200 בעלי זכויות, לבנות באמת חלק נכבד מהשכונה מחדש. אז כן, אני חושב שהתהליך הזה הוא מבורך, אני שמחתי שפנית אלינו, ואנחנו להבא, אגב, בהמשך למה שדני אמר, אנחנו באמת ננסה לעשות את זה בשעות הערב, שהן יהיו טיפה יותר נוחות גם לדיירים ולשכנים. כן, כי האמת היא שזה די חשוב, כי כרגע מספר חברי הוועדה הפיזית כאן הוא מאוד מאוד נמוך, כנראה בגלל השעות, וזאת אומרת, כרגע אמרנו לאנשים נוספים שרוצים להצטרף, אבל כרגע זה המשקל שלהם, אני חושב שגם חשוב שזה יהיה הוועדה הפיזית, שהרבה יותר אנשי מקצוע, זאת אומרת, יש שם ריכוז גדול. אבל אוקיי, בואו, הבמה שלכם, אנחנו תודה. במוד גיא, האזנה. נעביר אליך את השרביט. קודם כל תודה, ויש את מנהל הפרויקט שמנסה להיכנס לפגישה, אז מי שהוסט שיכניס אותו זה עמית סגל. אני לא רואה מישהו, אני לא רואה אז, מישהו שמנסה. אז נעים מאוד, חלק מהפרצופים אני מכיר מכל מיני מקומות, נשכחים וחלק לא, אז נעים מאוד ואני מקווה שאני אצליח להבהיר את התוכנית, את כל מה שאנחנו מתכננים, הצוות שלנו זה אדריכלית מיכל ביבס ועדינה, ואנחנו הצוות שעובדים על הפרויקט הזה, ונציג לכם את העבודה שלנו, בוא נגיד לא את כל העבודה, כי אתם לא רוצים לראות 4 שנים של עבודה, אלא רק את התוצאה שלה. אז אנחנו בעצם, אני אומר את זה, טוב שאמרתי את זה, זה לא התכוונתי, צריך לדעת שתוכנית כזאת שאתם רואים היום, היא תוכנית שכבר מבטאת איזה שהם איזונים והסכמות שהגענו להם עם כל הגורמים שהיו מעורבים עד כה בתוכנית, שאתם מבינים שזה בעלי הדירות, היזם, הוועדה המקומית וועדה המחוזית, כולם ראו את התוכנית, לא כולם מסכימים לכל חלקיה, אבל היא האיזון והפשרה בין כל אלה. מה אחוז החתימות יש לכם? אני רגע אנסה לעבור למסך גדול, שיהיה לכם יותר טוב. בסדר. אם יש לכם בשבילי סבלנות לרגע. אני לא יודע למה זה לא עושה. הקפצה לא עובדת. שבדרך כלל נמצא בחלק זה אני יודע התחתון, לעשות. בשורה התחתונה. יופי, הנה. מעולה, תודה רבה. אז אנחנו נתחיל רגע ברקע. אנחנו מדברים על, כמו שאתם יודעים, על מתחם מאוד יוצא דופן, גם בבית הכרם הוותיקה וגם בבית הכרם, בגבעת בית הכרם החדשה יותר. אנחנו מסתכלים עליו בתור סוג של, לא יודע, ילד סורר, הוא גם מסומן ככה, תכף תראו בתוכניות שמתעסקות בכל השכונה.
מבחינת המיקום שלו ותוואי התנועה, אנחנו לא רחוקים לא מהקו הירוק העתידי ולא מהקו האדום הקיים. הטריז הזה שנמצא בין שתי השכונות, אנחנו מקווים שהוא יהפוך להיות לא טריז, אלא חלק מגשר ביניהם. מדובר על פיסת שטח מאוד יוצאת דופן במרקם השכונתי, פיסת שטח של כמעט 16 דונם, וגם על בנייה שהיא לא בנייה אופיינית לבית הכרם או לגבעת בית הכרם, בנייה של, אגב, אחד האדריכלים המפורסמים בישראל, זרחי, של בנייה של בתי רכבת ארוכים ונמשכים עם שטחים פתוחים פרטיים גדולים ביניהם. בסך הכל אנחנו מדברים על 190 יחידות דיור קיימות בכ-16 דונם ובארבעה מבני רכבת. הפרשי הגובה, הטופוגרפיה בין משכן שילה לאמיר סיוון הם מאוד גדולים, הם 18 מטר, וכמובן אמיר סיוון הולך ומטפס כלפי מעלה בשיפוע תלול עד שהוא נפגש עם החלוץ, ועדיין יש הפרש גובה של קומה וקומה וקצת בין החלוץ לבין משכן שילה, כך שבעצם גם שם אין באמת קשר. אנחנו רואים את המבטים ואנחנו רואים שהרכבות האלה שבזמנו היו פסגת האדריכלות הבינלאומית, מתוכננים בדיוק לפי הספר. כלומר, מרווחים גדולים בין הבניינים, עם שטחים ירוקים גדולים, משותפים וכו'. אנחנו מסתכלים רגע, כל זה רק רקע, ואני עוד רגע אגיע לתוכנית, ואני עושה את זה מהר ככל האפשר. אבל אנחנו חייבים גם להסתכל על מצב התכנון מסביבנו, מבחינת ייעודי הקרקע, והדבר הבולט הוא כמובן היוצא דופן של השטח של המגרש שבו אנחנו מדברים, ולידו גם את המגרש הגדול של תעש. תוכנית האב למעשה לא אושרה מעולם, תוכנית של 16,000, ואף על פי כן אנחנו מסתכלים עליה כי עשו עליה עבודה ולתת עליה איזו התייחסות, וגם היא אכן מזהה את המגרש הזה כמגרש מיוחד, מגרש שבעצם מיועד לסוג של התחדשות עירונית וטיפול. כלומר, סליחה, תוכנית מתאר לא מאושר, אנחנו משתמשים ב-16,000 כתוכנית אב היום, אבל אין לנו תוכנית מתאר. נכון. זה אומר ש-16,000 היא סוג של המלצה, ולכן אנחנו מתייחסים אליה ורואים מה היא אמרה, וזה עולה בקנה אחד איתה. אנחנו הסתכלנו בפריפריה של הפרויקט, לראות בעצם מה מתרחש מבחינת הבנייה, ולא שום דבר מיוחד, תוספות בנייה מינוריות. מה שאפשר לראות אבל מעניין, זה שקרוב מאוד אלינו, אמנם בהפרשי גובה, תלוי איך מסתכלים על זה, אבל על התפר של אמיר סיוון יש תוכנית לפארק גדול במתחם תעש, וזו תוכנית שהיא חלק מקירוי בגין. אנחנו גם הסתכלנו על מפת השטחים הציבוריים החומים והירוקים, זאת אומרת הפתוחים והמיועדים למבני ציבור ומבני חינוך שיש מסביבנו, ואנחנו בסך הכל רואים שיש בשכונה מתווה של, בעיקר בבית הכרם, תוכנית שמדברת על איזו סדרה גדולה שתחבר מערכות של ציבור עם שצ"פים, ואנחנו בסמיכות לזה, ואנחנו רואים גם את הקשר שיש לנו כאן. אני צריך לבקש, אתם רואים תמונה חלקית, אני צריך לבקש מכם סבלנות, אני צריך לסגור ולפתוח את הקובץ הזה מחדש, אני מתנצל. אחרת תפסידו את כל מה שעשינו, ואנחנו לא רוצים. דקה אחת. אני צריך לעבור אחד, ואז הוא... יפה, אוקיי. אופס. כן, אז כאן אתם רואים
אתם רואים כאן מה שדיברתי עליו קודם, התוכניות של השצ"פים והשטחים התחומים, ובעצם החיבור, זה חיבור עתידי, נכון? זה חיבור עתידי לכיוון המתחם של קירוי בגין ותעש, המתחם תעש. רגע, הוא לא, זה חיבור שהוא סגור כיום לתנועת כלי רכב. כן, נכון, זה תכנון עתידי, הוא חלק מהתוכנית של קירוי בגין. של פתיחת המקטע הזה לתנועת כלי רכב? הנתיב הזה שאתה רואה כאן. שיהיה פתוח לכלי רכב. כלומר שמשכן שלו יהיה רחוב... זה אני לא בטוח. זה הולכי רגל, זה גשר הולכי רגל. תביא אותך לקו הירוק. אוקיי. מכאן יהיה גשר הולכי רגל שמביא אותך לקו הירוק. יש לכם איזה זום אאוט להראות לנו? יש בהתחלה. יש בהתחלה, אבל אני אחזור לזה אחר כך ככל שזה. אוקיי, בסדר, נתקדם. כן, כי יש לנו בכל זאת חומר להשיג. אז תחום התוכנית, השקף הזה בא להסביר משהו על תחום התוכנית. המגרש שלנו זה החלק הלבן התחום בכחול. יש לידינו מגרש חום, שהוא מגרש של 1.2 דונם, שהעירייה לא התחילה עדיין לטפל בו, ויש את האזור של החנייה, איפה שהיום מכנים למכולת, שהוא בעצם רחבת דרך. אנחנו רוצים לכלול את שני השטחים האלה יחד בתוך התוכנית, כשהמגמה שלנו לייצר באזור של המגרש החום הקיים על אמירם סיוון, מגרש טיפה יותר גדול, עם תכנון שיאפשר, את כל או חלק ניכר ממטלות הציבוריות של הפרויקט, פלוס המטלות שמלכתחילה קיימות, פלוס הפרוגרמה הראשיתית של המגרש, ובסך הכל 6 גני ילדים שיהיו במגרש המוגדל, ולצרף את הרחבת הדרך הזאת אל המגרש, לטובת זה שנפזר את השטחים הציבוריים בצורה יותר טובה, כיוון שאין צורך יותר בחניון על-קרקעי, שכן התוכנית בסופו של דבר תציע הרי חניון תת-קרקעי לכל הפרויקט ולמבקרים בו. אז זאת אומרת שאנחנו לוקחים עוד את תאי שטח 119 האדום, 249 החום, והשטח, תא השטח המגורים 1375, ככה אנחנו מגיעים לסדר גודל של תוכנית תחומה כמעט 16 דונם, 15.6. מסמכי התוכנית, זה המצב הנכנס, שזה כמובן הכל מגרש צהוב, הדרך, המגרש 249 החום, על משכן שילה למעשה יש רצועה ירוקה שעיקרה נועדה לשימור של עצים קיימים, והקו הכחול שלנו עובר בדיוק כפי שתיארתי את זה קודם, כשאנחנו לא נוגעים כמובן ברצועת העצים לשימור, ואנחנו בתחום של המגרש האדום, המגרש המגורים והמגרש החום. את התסריט, כשאתם רואים כאן, אנחנו למעשה, הוא נראה מאוד פשוט, הבינוי שלו יותר מורכב. יש לו שצ"פ אחד או גדול באמצע, יש לו אזור לשטח חום, המגרש החום שאנחנו מגדילים אותו, יש לו אזור חום עם זיקת הנאה שבו יהיו גם מבני ציבור וגם מעבר, שבעצם מטרתו לשמש כאן כדרך שתעבור, והשצ"פ הזה למעשה יהיה מעבר שמחבר בין בית הכרם הישנה בכמה מקומות, גם בבנאי, גם בחלוץ וגם באמירם סיוון, אל משכן שילה, וממשכן שילה לאותה דרך שמובילה לגשר העתידי לרכבת הקלה, ולאזור הסדרה שתיארתי קודם עם מבנה החינוך. בגדול, וכמובן 3 מגרשים או 3 תאי שטח שבהם מיועד מגורים. כן, זה דילג, זה קפץ. אם אני מסתכל רגע אחד על טיפה בחשבונאות של שטחים ירוקים ונגישים לציבור וכו'. במצב הנכנס בתוכנית שלנו יש דרך מאושרת בשטח של כ-700 מטר, מגרש ההרוש לגני הילדים בשטח של כדונם 200, ובסך הכל כמעט 2 דונם, 800. במצב היוצא אנחנו יוצאים עם
עם 7 דונם, קצת יותר מ7 דונם, שהם נגישים לציבור. מתוכם כמובן יש גם שצ"פ, או אזורים של שצ"פים, שהם 4.5, כמעט 4.5 דונם, שטחים למוסדות ציבור, הרחבת דרך שאנחנו עושים, וכיכר עירונית שהיא בעצם חלק גם של מעבר מעל מוסדות ציבור, שתכף נראה את זה. זאת אומרת, בשורה התחתונה, אנחנו מגדילים מאוד את השטחים שהם נגישים לציבור, לגשת ברגל פיזית ולהיות בהם ולשהות בהם ולהשתמש בהם. במצב הנכנס בעצם יש לנו כמעט 6 דונם שטח פרטי פתוח, ובמצב היוצא השטח הציבורי הפתוח הוא 6 דונם, כלומר לא הבאנו בחשבון הרחבת דרך, מוסדות ציבור וכו'. מבחינת קישוריות, התוכנית מדברת על כך שכפי שאמרתי או רמזתי קודם, אנחנו נלך מהצומת של החלוץ בצורה נגישה לחלוטין את כל השצ"פ הגדול הזה, עם אמצעים מכניים בקצה בגלל הפרשי הגובה עם משכן שילה וגם מדרגות מזמינות וכו', אבל גם אמצעי נגישות, לעלות למעלה למפלס של משכן שילה, שממנו כאמור יכולה להיות, בעתיד לבוא יהיה הקישור הזה, אבל כבר בהווה גם יש את הקישור אל ציר הולכי הרגל של רמת בית הכרם. מבחינת הקישור לבית הכרם עצמה זה הכל בעצם כמו שזה קיים היום, אבל על אמירם סיוון. אמירם סיוון זה לא רחוב מאוד מזמין לשוטט פה ברגל, אלא אם כן אתה בכיוון הירידה לכיוון ההפגנות, אבל מעבר לזה זה לא תענוג. יחד עם זה אנחנו תופסים את הרחוב הזה בכמה נקודות כדי לחבר אותו אל השטח הציבורי הפתוח. התוכנית עצמה. כאן אנחנו רגע מסתכלים על תוכנית הבינוי, ואני אתחיל רגע אחד מהמגרש הציבורי. אתם רואים אותו כולו גגות ירוקים, כי למעשה עוד מעט תראו בנספח הבינוי, אנחנו מנצלים כאן את הפרשי הגובה הגדולים שמייצר אמירם סיוון והדופן האחורית של גני הילדים האלה, כדי לקיים כאן מבנה שהולך ומתדרג כלפי מטה, ויש לו איזה אשכול גנים שיכולה להיות לו כניסה אחת שממנה מתפצלים למספר גני ילדים, ולכל אחד מהם הגג של השני הוא בעצם החצר. ואנחנו עומדים כאן, התוכנית בדוקה לעמוד בתקנים ובדרישות של משרד החינוך. אני גם מדבר על זה שאנחנו לא פוגעים עם הבתים של המגרש הסמוך, כיוון שאנחנו מתחילים את כל הבינוי מתחת לגובה החצר התחתונה שלו. הפרויקט, המגורים עצמם סביב השצ"פ הזה, יש לנו 4 או 5 סוגי מבנים. יש לנו 2 מבנים גבוהים של 25 קומות בצד הזה ושל 20 קומות בצד הזה. ביניהם על משכן שילה 2 מבנים מאותו טיפוס של 15 קומות, ועל אמירם סיוון הבנייה יותר נמוכה שמדרגת עם הטופוגרפיה של 10 קומות, 2 סוגי בניינים שונים. אחד מפנה את החזית הרחבה שלו לנוף, השני מפנה את החזית הצרה שלו. אני חושבת שחתך פה ממש יעזור לנו, אם יש לך... עוד רגע יש הדמיות וחתכים, אוקיי? יש פה את החתכים. אני רק עובר רגע על התוכניות כדי עוד קצת להסביר, אתם תראו. מבטיח שלא יישאר כלום לא מוסבר. אנחנו בשקף אחד תרשו לי להגיד את המילה זיכרון העבר, למרות שאנחנו באים בתקופה של ציפוף ושינוי מדיניות וכו' וכו', אנחנו חושבים תמיד שזה נכון לבנות בנדבכים ולא להרוס ולבנות, וזה מאוד מאוד הפוך ממה שקוראים התחדשות עירונית, אבל אנחנו רוצים לעשות את המאמץ הזה. כאן מצד ימין אתם רואים את התוכנית של זרחי. אנחנו רוצים לייצר בעצם בשטח הפתוח, אנחנו כמובן לא יכולים להשתמש בבניינים הישנים, הם מיועדים להריסה, אבל אנחנו רוצים להשתמש בפוטפרינט שלהם בתור נושא
שיופיע בפיתוח, ונושא שאפשר יהיה להשתמש בשטח הזה כאיזשהו מאמר מוסגר שהעבר לא נמחק, יש בו איזשהו זיכרון, וכמובן זה דורש חשיבה עמוקה יותר ממה שרואים ברמת טאבה, אבל אנחנו מתווים את הדרך כרגע, זה יוצא בתוך השת"פ. בנוסף, אנחנו מדברים גם על שימור הכי הרבה עצים שאנחנו יכולים בתוך אותו שת"פ עצמו, וזה באמצעות זה שאנחנו נצמצם את התכסית התת-קרקעית באזורים שאפשר, כדי עדיין לאפשר חניון שהוא יהיה כלכלי, אבל יחד עם זה יהיה לו אזור סגור, שהוא בעצם ימשיך לעבוד בית גידול לעצים הקיימים ולעצים עתידיים כאן. כבר קפצנו כאן למבטים. אז אנחנו פה אנחנו רואים בעצם מבט מתוך הצומת של אזור החלוץ, כשכאן השטח המסחרי המוצע בפרויקט הזה, שבעצם מחליף את השטח המסחרי הקיים היום בפרויקט, שהוא לאורך אמירם סיוון ויש לו גישה לחלוץ, ואנחנו במעבר אחד מגיעים אל גרם המדרגות הגדול בקצה השת"פ הזה, ששם גם תהיה המעלית שעולה לאמירם סיוון, למשכן שילה, ואנחנו רואים גם שהמבנה המסחרי הוא בעצם מובלע בתוך הפיתוח, הגג שלו ישמש את השצ"פ מאוחר יותר. עוד רגע תראו. בקצה התוכנית, באזור הזה כאן, אנחנו מסתכלים ורואים, אני עוד לא ראיתי תוכניות, אז איך אני כבר רואה עד מהר. אני רגע אחד אקפוץ שנייה ברשותכם לכאן, כדי להסביר מעט את התוכניות. אוקיי. נדבר רגע על התוכנית בקומה טיפוסית. כאמור, יש לנו 5 טיפוסים. המגדל בצד הזה הוא מגדל של 6 דירות בקומה, המגדל בצד הזה הוא מגדל של 6 דירות בקומה. אנחנו בבניינים באמצע, בניינים של 15 קומות, הם בניינים של 5 דירות בקומה, והבניינים על אמירם סיוון הם בניינים של 4 דירות בקומה. השצ"פ הרחב ביניהם בעצם מבטיח שלכל אחד מהדירות כאן, מבטיח איזושהי איכות חיים טובה לכל אחד מהדירות, כיוון שהצפיפות הנצפית היא תמיד רחוקה. אתם יכולים לראות את המרווחים שבין השטחים הציבוריים של הדירות לבין הבניינים הבאים הם מרווחים גדולים מאוד, וגם המרווחים הצידיים בין הבניינים הם מרווחים נעים של 15 מטר ו26 מטר בשטח הכיכר הציבורי. אז אני מזכיר שיש לנו כאן מעבר ממשכן שילה אל השצ"פ ואל החלוץ, כאשר באזור הזה כאן יש לנו את יש לנו בעצם כיכר במפלס משכן שילה, ובמפלס השצ"פ שהוא נמוך בכ5 מטר, יש לנו יש מתחתיו את מבנה הציבור שיש לו חצר פנימית, והמבט שראינו כאן זה בעצם האזור הזה, כלומר כאן העלייה למשכן שילה, כאן השצ"פ שדיברנו עליו קודם, ופה הכניסה למבנה שהוא מבנה לשימוש ציבורי, שיש לו חצר פנימית משל עצמו. כמה סך הכל יחידות דיור מתוכננות? 516 יחידות דיור. מה המצב הקיים? 191. עוד פעם, 191 במצב הקיים, וכמה מצב יוצא? רגע. 500 ומשהו. מה זה 500 ומשהו? 500 וכמה? 16. 500 קודם ראינו, אז אני הראיתי לך, הנה הנתונים לפניכם. אתם רואים? מתן. כן. אוקיי, אתם יכולים לצלם את המסך. לא, בסדר, תודה. כן. מבנה הציבור, הפרויקט העסיק, אני מדבר כעת על כל מבנה הציבור,
יועץ פרוגרמה שנתן פרוגרמה שבסופו של דבר גם התקבלה על ידי העירייה, ובפרוגרמה הזאת כאמור אנחנו מכניסים 6 כיתות גן במגרש הקיים, סליחה? 7 כיתות. 7 כיתות גן במגרש הקיים, פלוס ההגדלה שאנחנו עושים לו, את שטח הציבורי שתיארתי קודם, ומעונות יום במגדל של 25 הקומות במקום הזה. אנחנו יכולים לראות את זה כאן בתוכניות, זאת אומרת, בתוך המגדל אנחנו ממקמים במסגרת הבניין וטיפה בחריגה ממנו את קומת הקרקע עם 3 כיתות מעון יום והחצרות שלהם. אתם יכולים כאן לראות במבט את המצב הזה, כלומר החריגה הקטנה מתוך הבניין, החצר שהיא בדרך כלל חצר מוצלת של מעונות היום, והכיכר שבעצם הכיכר הזו שמובילה עד בואכה החלוץ, או בחיבור נוסף לאמירם סיוון דרך מדרגות במקום הזה. ההקצאה הציבורית הנוספת של כ-400 מטר כאמור נמצאת מתחת לכיכר הזו, עם מחשבה על חצר פנימית, כך שבעצם נקבל גם לא רק משהו תת-קרקעי עם חזית אחת, אלא משהו גם עם חזית נוספת לחצר. זה יכול להיות אזור מאוד מעניין ופעיל בשני המפלסים האלה עבור הקהילה. כאן אנחנו עשינו איזה סכמה, אתם רואים כאן זה קצת יותר עשוי טוב של איך בעצם ימוקמו גני הילדים, כשכל פעם כיתת גן מקבלת חצר של הקומה מתחתיה, ובעצם מקבלים את הבניין המדורג הזה. דיברנו קודם על חתכים, אבל אולי אני אראה חתכים, פשוט ההדמיות באו לי מוקדם מדי, אבל נדבר שנייה על החתכים. אנחנו רואים כאן חתך בין משכן שילה לאברהם סיוון דרך המגדל הגבוה של 25 הקומות, כשבקומת הקרקע שלו מבנה המעונות, לובי הכניסה כמובן לבניין, מעבר לבניין שאנחנו לא רואים ישנה הרחבה הציבורית שדיברנו עליה, וכאן כבר בניין במגרש השכן, וגני הילדים שכפי שרואים הם כל הזמן מתוכננים כך שהם לא מסתירים לבניין הזה. כאן אנחנו רואים חתך רוחב שמראה, שבעצם מסתכל מכיוון השצ"פ לכיוון משכן שילה. אנחנו רואים את המגדל הגבוה של 25 קומות, את המרווח בין הבניינים של 15 קומות, ובסוף על צומת החלוץ את הבניין של 20 קומות, כמובן עם כל החניונים התת-קרקעיים, ומפלס השצ"פ שהוא מפלס שממנו גם יש לו באים אל המגורים, וגם ממשכן שילה יש לו באים אל המגורים. בשטח שבין המגדל הגבוה לבניין C הראשון, לבניין 15 קומות הראשון, זאת הכיכר שדיברנו עליה עם הפטיו השקועה והשטח הציבורי, אותם 400 מטר. בחתך למטה אפשר לראות את הדירוג של גני הילדים אל מול הבנייה הקיימת והבנייה מאחורינו, כשחזית אמירם סיוון זה שני הבניינים הנמוכים יותר, ולבסוף אתם רואים את האזור של המבנה המסחרי שנמצא במפלס על אמירם סיוון, קרוב יותר למפלס החלוץ. אני רגע אראה את זה בהדמיות פה ברשותכם. אז היינו במקום הזה שבעצם זה הצומת שממנה אנחנו מתחברים מהשצ"פ אל משכן שילה. כאן אנחנו בעצם באנו מהכיכר למעלה, מהכיכר של משכן שילה, אנחנו יכולים להביט ימינה לכיוון הנוף והחיבור שיוריד אותנו לאמירם סיוון, ושמאלה ישר לפנינו אל הצומת של החלוץ, כשבעצם אלה המדרגות גדולות, רחבות, הן לא רק משמשות להליכה, הן גם משמשות להשתהות, שיובילו אל החלוץ, וכאן אנחנו רואים מבט מכיוון משכן שילה אל המגורים שלנו, ואל אחד האלמנטים שאנחנו חושבים להכניס כחלק
הטיקט הזה של הזיכרון של מה שהיה, וזה בעצם לייצר כאן ארקדה בתחום המגרשים כמובן, לא בתחום השטח הציבורי, לייצר ארקדה, ושהיא ארקדה שתיקח אלמנטים אדריכליים מתוך הבניין הקיים, ותייצר איזשהו משטח ביניים או שטח ביניים בין המגורים לבין הרחוב, אבל שהוא כמובן פתוח ונגיש לכל הציבור. כך שאין לנו בעצם גינות ציבוריות, לא יהיו לנו על הרחוב, אלא בתוך הארקדה הזאת או מעבר לארקדה הזאת, מעבר לכיוון השצ"פ. נכון, אלה הדמיות שהיה לנו גם את זה. כן. פה, אם אני ראיתי קודם את המבט מכיוון הכיכר של משכן שילה, אני רואה כאן כאמור מה שראינו כבר גם קודם בעצם, מכיוון החלוץ, את אותם הבתים. אוקיי, עכשיו רק נגיד מילה על החניון. מתוכנן חניון של פה אני לא רואה, זה מסתיר לי. אתם זוכרות כמה מקומות חניה? 500, יש אחר כך את המאזן חניה, רואים הכל. יש פה עוד מאזן. אוקיי, אז אני מדלג על זה ככה. זה תקציב תנועה, ויש את המאזן. טוב, אבל בכל זאת, אני צריך להגיד מה לפני. במאזן יש תוכנית של החניון? כן, הנה, אוקיי. אנחנו... יש לך פחות שקף. של המאזן. כמה מקומות חניה? 530. 530. 530 מקומות חניה. טוב, אז החניון שלנו, לחניון יש שתי כניסות על אמיר המסיבל. הראשונה נמצאת בחלק הגבוה יותר, ובהפרש של קומה כניסה נוספת, כפי שרואים כאן. בתוך החניון הותרנו שטח שהוא בעצם שטח שתיארתי אותו קודם, כשטח שהוא לא יהיה לחפירה, הוא ימשיך לעבוד בית גידול לעצים קיימים ולעצים חדשים, בית גידול גדול. אנחנו לא פולשים עם החניון מתחת לאזורים האלה שבהם יש עצים קיימים, זאת אומרת אנחנו מנסים לצמצם את החניון ככל האפשר, שעדיין יישאר כחניון יעיל עם כניסות ויציאות ושיוך חניות וכולי, אבל אנחנו מייחדים חלק מהשטח שלו לשימור עצים ולנטיות של עצים גדולים בעתיד. אז אמרנו 530 מקומות חניה, שזה כולל את כל סוגי מקומות החניה, כלומר גם לאורחים, גם לבעלי דירות וגם למסחר. יש לכם איזה טכניקה דברים לאפשר... שפחות אני יכול לדבר עליהם. יש איזה טכניקה לאפשר הפרדה בין מסחר לדיירים בחניון? כן, כן, אני אראה את זה כאן. אתם רואים את הקרסר שלי, נכון? רגע, תזיז אותו. ככה? לא, אני אעשה כן, רגע כן, זום על זה. בחלק השמאלי, כן, חצר המשק, כן. אני גם עשיתי זום כדי לסדר את זה. יש כאן את הכניסה, אולי את רוצה לדבר על זה רגע? הכניסה הראשית, בנקודה האדומה הזאת, שבעצם גם מובילה לחצר המשק, שכולה תת-קרקעית עבור המסחר ועבור פינוי אשפה של מגורים והמסחר. ולמעשה יש לנו בעצם, המסלול הוא סביב באמת אותו שטח האדמה שאנחנו משאירים פה, מותירים פה, בעצם המסלול הוא מצד אחד כזה, מצד שני אתה מגיע ואתה עולה, או שאתה עולה למפלס אחד, וכמו שיש פה מחסום, כלומר, אתה נכנס מפה ויש פה אזור עבור חניון ציבורי, גם פה יש מחסום, כך שיש הפרדה בין החניות הציבוריות לחניות של המגורים. ובית המסלול הוא בעצם ירידה כזאתי לקומות התחתונות, או כמובן עלייה פה למפלס נוסף אחד שיש באמת שנוצר בין קומות החניון למפלס השצ"פ מעל. אם אני מדגיש את זה, כאן זה השטח שהוא בעצם החניון שמשרת מטרות ציבוריות, או אורחים או מסחר, והכניסה מכאן, הכניסה מכאן
והכניסה מכאן הם בעצם כניסות למגורים. אחד עולה והשני יורד וממשיך כך. אוקיי? בסדר? זהו, תראו, אני לא יודע לעבור על השקפים של איכות סביבה וכולי, אז תחבורה, גיא, מותר לי אלה להעיר הערה? ברשותכם בשאלות. גיא, מותר לי להעיר הערה? בבקשה, איך לא? שתי כניסות מאותו רחוב, 500 כלי רכב, עמוס מדי. זה יותר מ-500 במשך היום. רגע, עמוס. דני, סליחה, שנייה, אני צריכה לעצור אותו. דני, זה הזמן עכשיו לשאלות, כי אנחנו רוצים שהוא יסיים עם השאלה היא אם זה עכשיו זמן להגיב, כי אני לא... אנחנו סיימנו, אנחנו פתוחים לשאלות. אז אני רוצה רגע לבקש ככה, תראו, אני מבקש קודם כל מישראל, גם מהאחרים, אני רוצה שנביא קודם כל שאלות הבהרה, שיבהירו לנו מה יש מה אין, ואחר כך אולי הערות, שיגידו, זה צריך להיות קטן, זה צריך להיות דברים מהסוג הזה. אז שראל, אני מקווה שתסכים 2-3 דקות עוד להמתין רגע עם השאלה, כי אני רוצה לשאול אתכם, בהקשר, למעשה שראל טיפה זורק על זה, יש לכם יכולת להציג, או יש לכם, או תכננתם תוכנית תנועה, כניסה, עומס, חלוץ, whatever, סיוון? אני יכול מה השאלה? לענות ברשותך. יש לי באלדד כאן. מה שאלת? לא הבנו. איך מגיעים למתחם, איך יוצאים ממנו, האם הרחובות, האם כמות הרחובות שמסביב יכולה לעמוד בעומס וכולי. אז שלום, גיא, אם אפשר לענות? כן, בשמחה? רק תפתח מסך. אתם לא רוצים לראות באמת איפה אני נמצא, כן? הנה, שלום, בסדר, סליחה. לא יכול לפתוח מסך כמו שצריך. אז שמי עמית, אני עובד במשרד של ארי כהן ומיכאל וין, ואני עוזר ללוות את התוכנית הזאת. התוכנית הזאת, יש יועץ תנועה, משרד המ"ב, בהתחלה חשבנו איך ניגשים לדבר הזה, כי זה בהחלט שינוי תחבורתי שיש, בצורה ממוקדת, ומה שעשינו בעצם בחנו את כל האמצעי התחבורה שיש פה, גם רכבת קלה, גם רכבת קלה עתידית, גם תחבורת אוטובוסים, וגם כמובן תנועת רכבים. ומה שמצאנו שאמירם סיוון, רחוב שהוא בעצם מאפשר קיבולת, או תוספת קיבולת של התנועות שצריך, של אותם חניות שיש, ומצאנו שבאמת שגם המקום הטוב ביותר לשים את השתי כניסות לחניון, זה בעצם גם באמירם סיוון. אני מזכיר לשאלה שנשאל פה מקודם, לגבי האם שזה יותר מדי רכבים, עומס וכן הלאה, א' יכול להיות, עומס זה עניין יחסי, אבל בעירייה, שזה חניון של 800 מקומות חנייה, מאוד עמוס, יש כניסה אחת לרחוב מאוד צר ועמוס, ויחסית מסתדרים שם. אז עשינו בדיקה כזאת, ואנחנו, אם תרצה, זה לא נשלח כחלק ממסמכי התוכנית, אנחנו נוכל להציג את זה וגם לשלוח אליכם. סבבה, בדיקה רחבה יותר, מיקרו-סימולציה אנחנו לא נעשה ולא עושים במקומות כאלה. תודה, אפשר רק לשאול, אני עדיין לא ראיתי איסומטריות או פרספקטיבות, אולי פספסתי? גיא, אתה יכול להכניס משהו יותר מרחבי? תגידי עוד פעם, אריאלה. אני מחפשת איזשהו פרספקטיבה שמראה את רחוב החלוץ, משהו קצת יותר זום אאוט, איזה איסומטריה או משהו כזה, יש לך משהו להראות לי? כי אני אגיד לך מה, הרושם שלי זה שהטקטוניקה והמרחבים... רגע, הנה. אוקיי. פשוט הדמיות פחות מפונפנות. בסדר, אבל תחושה, זה בסדר. חשוב, כי זה השכונה כבר. אוקיי. כן.
הנה הפרספקטיבה שאת רוצה. אוקיי? אוקיי. עכשיו, זה לא לגמרי מעודכן, זה לא לגמרי מעודכן, אני צריך להגיד, בסדר. כי אנחנו אני אדבר שנייה אחת על המבט הזה, לקשר אתכם למה שדיברתי קודם. כאן אזור הגנים המדורגים, גני הילדים, כאן הבניינים של 10 הקומות, רחוב אמירם סיוון, הכניסה הראשונה, הכניסה התחתונה, הכניסה העליונה עם האזור הזה כאן, זה אזור המסחר, הוא נראה יותר טוב היום, זה המגדל של 20 קומות, אלה הבניינים של 15 קומות והמגדל של 25 קומות. כמובן זה החלוץ, וזה חיבור, אבל הוא לא באמת קיים למשכן שילה. אוקיי? ואפשר לראות את זה גם מהזווית הזו, מבט על משכן שילה. אני רגע אדבר, יכול להיות שדווקא המבטים האלה ייתנו לכם יותר, אבל לא, זהו, אני נגמרו. בבניינים עצמם אין מסחר? סליחה? בבניינים עצמם אין מסחר? לא, אין מסחר. תודה. יש אבל מבנה ציבור כאמור בבניין הגבוה, מעונות יום, ובין הבניינים שטח לשירותי קהילה, וכל היתר בעצם במגרש החום כאן, במגרש יהודי. אוקיי. גיא, אם תוכל גם להתייחס, יש לנו פה תת ועדת עצים של הוועדה הפיזית, אם תוכל רק להתייחס לשאלה של יהודה גוטמן לגבי העצים בבקשה. עצים, אני חושב שהסתכלנו קודם. רגע, יהודה, אתה מסכים מה התשובה פה? לא, אני העליתי סדרה. אתם בצ'אט, וואו. אנחנו לא אוקיי, יהודה, תגיד את השאלה. לא, אני העליתי פשוט סדרת שאלות בצ'אט. אחד לגבי, קצת יותר ספציפי, לגבי השטח שנשאר מחוץ לחניון, ושניתן לכן לשתילת עצים גדולים, זה באמת מחשבה טובה ונכונה. בכל זאת, א', מה השטח הזה? בפועל, כמה? דונם, 2, כמה בעצם מדובר? 1, 2, אם יש תכנון של גובה של אדמה מעל החניון, לאפשר שתילה טובה של שיחים ועצים קטנים. כלומר, אנחנו מדברים כאן, מטר זה כבר היה ממש טוב, טיפה פחות, גם יכול לעבוד, אבל זה מאוד חשוב כדי שיהיה לזה משמעות לכל השטח הירוק הזה, מלבד העצים הגדולים, שהם מה שנקרא קרקעות. יש לי עוד כמה סדרה של שאלות, אבל אפשר לעבור. חשבתי שהעירייה תמיד נותנת 1.5 מטר, יהודה, אני טעיתי שם? למה אתה אומר שמטר זה מספיק לנו? בואו ניקח בואו נעביר את הרשות, את המקל לגיא. אז רגע, אני אענה, יהודה, אם אני משהו לא עניתי, תגיד עוד פעם, אוקיי? כי שכחתי. אבל אתה רואה כאן את הסימון של העצים, באדום, את הסימון של העצים הקיימים, גם כאן, וכמובן מחוץ לפרויקט שאנחנו לא נוגעים בהם על משכן שילה. כל יתר השטח המגונן, יש חובה במסמכי התוכנית, להותיר בית גידול של 1.5 מטר לעץ. כלומר, יכול להיות על כל המשטח, יכול להיות בית גידול פרטני לעץ מסוים וכו'. לעצים חדשים. והעצים הקיימים, כמובן, כמו שדיברתי קודם, אנחנו בעצם בתוך החניון לוקחים את כל השטח הזה ולא משתמשים בו. כלומר, חופרים מסביבו, מדפנים אותו ולא משתמשים בו. העצים האלה נשמרים. כנ"ל כמובן העצים האלה. אז עכשיו תגיד לי אם עניתי, ואם לא, אז מה... קודם כל זה מבהיר קצת, אבל אני בכל זאת, סליחה, להיכנס כאן לרזולוציות. יש גובה, עומק שנדרש. 1.5 מטר. 1.5 מטר של עומק. אחרי זה יש ממד נוסף שזה הנפח שנדרש. שזה מה? הנפח. לא הגובה מקו הקרקע עד העומק של השורשים, אלא הנפח שנדרש. ואנחנו מדברים על עצים ממש גדולים, 20 קוב, בינוניים 12 קוב, ועצים יותר קטנים 6 עד 8 קוב. יש איזה משמעויות מבחינת כל התכנון,
כדי לקחת בחשבון שאתה מבטיח כל מיני עצים כאלה ואחרים, אבל אם אתה לא נכנס לרזולוציה של המפרט המסוים מאוד שאני עכשיו מדבר עליו, שהוא נמצא אגב למשל במפרטים של הרכבת הקלה של מוריה וכן הלאה, אז אין לזה משמעות לזה שאומרים יהיו שם עצים גדולים, או שאפשר יהיה לשתול מעל החניון, וכל מיני דיבורים כאלה, אם זה לא ייכנס לתוך תכנון ספציפי, לגבי מפרט מראש, ומתוך זה לגזור, בוא ניתן לגיא לענות. אז על זה מדובר. אני מנסה להסביר מה השאלה. לא, הבנתי אותך, יהודה, הבנתי. תראה, קודם כל, מניסיוננו לא נכנסים ברזולוציות האלה ברמת התב"ע, מבטיחים לא את הנפח אלא את העומק בתב"ע. לגבי הנפח כמובן, וזה כמו שאתה אמרת גם, זה גם ספציפי לגבי הנטייה עצמה. מה שאני תיארתי קודם זה לא, ואתה מדבר על נטיות, אם אני מבין נכון, אתה מדבר על נטיות חדשות. אני דיברתי קודם על השימור הקיים. לגבי הנטיות החדשות, בדרך כלל מניסיוננו, לא מדברים על נפח, מדברים על עומק של 1.5 מטר, וההחלטה על הנפח קורית בשלב היתר בנייה אל מול שפע. בואו נעבור רגע, גם שראל רצה לשאול שאלה, גם אני אחר כך יש לי עוד איזה שאלה או שתיים. שראל, אני רוצה לחדד גם לתשומת לבכם, דני ואריאלה, נדמה לי ששתי כניסות, גם עם אמירם סיוון בתשתית שלו רחב ונוח יחסית לשכונה, שתי כניסות עם תנועת רכבים כל כך משמעותית. הדוגמה של העירייה לא רלוונטית כי זה כניסה לאורך כל היום, הכניסה במגורים זה בבוקר, בצהריים, בסוף היום, יש שעות עומס בלתי סבירות, אבל אני רוצה למקד את הטענה. מה אתה מציע בדיוק? יש לי הצעה, בשעתו דיברתי עם גיא על זה, הוא די שלל את זה, אבל אני מעלה את זה כאן כדי שגם אתם תהיו בתמונה. עקרונית, מבחינתי, אפשר ליצור כניסה דרך כביש בזק, מעגלי התנועה ויהושע בן נון, ושם בחיבור שלו עם משכן שילה. יוחאי בן נון. יוחאי בן נון, סליחה. זה איפה שאני גרה. יוחאי בן נון, זה המפגש עם משכן שילה, יש גינה ציבורית, אפשר משם להיכנס דרך הגינה הציבורית, לחפור, יש הפרשי גובה, אני מניח שיש דרך להתמודד, וליצור כניסה גם משם. תשאירו כניסה אחת מאמירם סיוון. רגע, גיא, יש לך זמן לפתוח GIS? פשוט שככה נבדוק את הרעיון. יש לנו צילום של ה-GIS במצגת, יותר טוב. אוקיי, אז לא נבזבז זמן על ה... ליצור כניסה תת-קרקעית מיוחאי בן נון. טוב על זה, שנייה. הנה, זה תצה. אם זה מספיק טוב, זה יותר... תרל, דבר. יש תצה נקיות גם. למעשה כניסה מהעיגול הזה כאן, מאזור העיגול. בדיוק איפה שהעיגול. האמת היא, העירייה מדברת על הרעיון הזה כבר שנים, גם בלי קשר לפרויקט, אם אני לא טועה. כאילו, ככה לפתוח את הרחוב, זה לא לגמרי הרעיון חדש. גיא, חשבתם על הרעיון הזה? תראו, אנחנו דנו עם העירייה על הדבר הזה, והם פסלו את החיבור, לא על מה שצרל דיבר, אלא על החיבור שכרגע את דיבר. הם אמרו, כן, פעם חשבנו והיום אנחנו מבינים שלא. לגבי החיבור מיוחאי בן נון למטה למשכן שילה, ואחרי זה אל מתחת למשכן שילה, שווה בדיקה. אנחנו ניסינו לבדוק עוד אפשרויות, לא רק את שתי הכניסות האלה, ובינתיים, זאת אומרת, לא אנחנו פסלנו אותם, אלא פסלו אותם רשויות. כרגע ברמה העירונית, לא הגענו עם הדברים האלה עדיין לרמה מחוזית. כן. אני רוצה לשאול שאלה בכיוון אחר, מה מצבכם ביחס לדיירים שם מבחינת חתימות, הסכמות, ויכוחים, דברים כאלה?
אז את זה אני ברשותך יענה, גדי. Please. תראה, א', אני חייב להגיד, הרוב הנכבד מבין הדיירים מאוד אוהב את התוכנית, מאוד תומך בתוכנית. כראיה אנחנו באזור ה-70% חתימות, כשאני חייב להגיד, הדיירים הם מאוד, מאוד פעילים ומאוד שותפים לתוכנית. יש, אני לא מתבייש, יש עם חלק מהדיירים וחלק מהדיירים המשמעותיים אי הסכמות, הרבה בקשר לכל הנושא של המסחר, שהמסחר מבחינתו הוא לא אוהב את המיקום החדש ששמנו אותו, והדיירים מבחינתם לא היו רוצים את המסחר בתוך הבניינים, וזה גם ברמה מסוימת מובן. אז יש עדיין חילוקי דעות, אני יכול להגיד לכם שאף אחד לא, כאילו כל אחד היה צריך, בסוף זו תוכנית מאוד מאוד גדולה ומאוד מורכבת, ואין מה לעשות, כמו שגיא אמר בראשית דבריו, לפעמים צריך לדעת גם לוותר, ואתה יודע, זה לא בני ביתך בסוף, זה לא, אף אחד לא יקבל את תוכנית חייו, את כל משאלות ליבו, אבל אני חושב שבסך הכל, כולם יוצאים, כולם מרוצים מהתוכנית, כולם תומכים בתוכנית, חלק מהדברים יותר אוהבים, חלק מהדברים פחות אוהבים, אבל יש לנו רוח גבית חזקה מהדיירים. יש, כמו בכל מתחם של התחדשות עירונית, גם דיירים שפחות אוהבים, אבל אני חייב להגיד, פה אנחנו לא מרגישים שיש איזושהי אינתיפאדה משמעותית נגד התוכנית עצמה או נגד הפינוי-בינוי. בעיקר דיירים שמרגישים שמגיע להם טיפה יותר, שהם היו יכולים לקבל יותר ודברים כאלה, אבל זה קיים כמעט בכל תוכנית התחדשות עירונית, בטח במתחם שהוא יחסית גדול. אבל, ואני חייב שוב לחזור למה שאמרתי בראשית דבריי, הדברים עוד יכולים להשתנות. יכולים להשתנות לטובה, יכולים להשתנות לרעה. כרגע זה המצב, כרגע יש לנו הסכמה גם מהדיירים, הם ראו את התוכנית לפני שהגשנו אותה, גם המפקח שלהם, גם אני חייב להגיד, התוכנית, כמו שגיא אמר, אנחנו עובדים עליה כבר שנים, היא לא נראתה ככה מראשית ימיה, זאת אומרת, היא עברה מספר שינויים, שרבים מהשינויים נעשו בעקבות בקשות ודרישות אפילו של הדיירים עצמם. אז שוב, זה לא מושלם, הם לא קיבלו פה את כל מה שהם רצו לצערי, כי לפעמים יש דברים שלא ניתן, אבל הם תומכים בתוכנית, הם אישרו לנו להגיש אותה, ולא היינו מגישים אותה לולא הסכמתם. כן. תראה, זה מעלה לי שאלה נוספת לגבי מספר יחידות הדיור, המספר הסופי או התוספת, לא משנה איך אנחנו מסתכלים על זה. הרי כשכונה אנחנו יותר מוטרדים מהגדלת הצפיפות פה בתוך השכונה. האם אתה יכול לומר לנו כאן משהו על ה-500 וכמה? 515, 520 דירות? כן, 517. תראה, אני יכול להגיד דבר כזה. זאת אומרת, כי איפה אנחנו, מדוע לא יכולנו לקחת פחות או הרבה פחות או משהו כזה, כי זה גם דבר שהוא יוצא כשכונה. אז אני אסביר, בסוף, אני מניח שאתם יודעים כאנשי מקצוע, אבל בסוף התוכנית נבחנת, זאת אומרת הרווחיות של התוכנית נבחנת על ידי שמאי המחוזי, על ידי תקנים מאוד מאוד ספציפיים. יש תקן 21-1, שזה תקן בעצם שקובע מה הרווחיות הנדרשת בפרויקט, בכל פרויקט של התחדשות עירונית, אבל גם ספציפית לגבי הפרויקט הזה, ולפי זה אנחנו צריכים להתיישר. אני חייב להגיד, בשלב הראשון, השמאי שלנו המליץ לנו לקדם תוכנית של 540 דירות, בשביל באמת לייצר את הרווחיות הנדרשת לפי התקן 21. במסגרת השיח עם השמאי המחוזי, קיבלנו בעצם שני עיזים, נקרא לזה ככה. אחד, זה דרישה של הוועדה לייצר לכל הפחות 20% דירות קטנות. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מדברים על דירות קטנות, אז מטבע הדברים שזה בעצם אתה צריך יותר דירות, כי דירת 60 מטר היא בערך חצי מהשווי של דירת 120. לא בדיוק, אבל בערך. ואז כשמדברים על 520 דירות, צריך לקחת בחשבון שיש חלק משמעותי מהדירות שהן למעשה דירות קטנות, שלרוב זה גם דירות שמשרתות או סטודנטים, זוגות צעירים, ובעצם פחות צורכים את התשתיות כמו משפחה מרובת ילדים לצורך העניין. זה לעניין אחד. לעניין שני, תראה, בסוף צריך להבין, יש פה הרבה מאוד, התוכנית עצמה זה לא כמו תמ"א, זה לא עושים בניין, מקימים בניין. יש פה בעצם פיתוח של תא שטח מאוד מאוד משמעותי, לא רק החניונים, גם פני השטח, זאת אומרת, גם הקומת הקרקע ומעלה, וגם כל הנושא של המוסדות ציבור. בסוף צריך לקחת בחשבון שיש פה אלפי מטרים במצטבר שאנחנו בונים לטובת הציבור והקהילה,
והדברים האלה גם מושתים במלואם על היזם. עוד משהו שצריך לקחת בחשבון, וזה להבדיל אגב משכונות אחרות בירושלים, בבית הכרם אין פטור מהיטל השבחה. אין פטור מלא מהיטל השבחה, ולכן גם העניין הזה, זאת אומרת, בסוף גם העירייה מקבלת את ליטרת הבשר שלה מהפרויקט הזה במזומן. אז הדברים האלה לצערנו קצת מכבידים, ולמרות כל מה שאמרתי עד עכשיו, אני חייב להגיד, בסופו של דבר שמסתכלים על מכפיל דירות, אז המכפיל פה הוא לא גבוה בהתחשב בירושלים, וגם לא בהתחשב בשכונה, בראי של הטבעות האחרות שמאושרות והמכפילים בהן. מה פירוש יש לי שאלה. פטור חלקי מהשבחה? סליחה? יש פטור מהשבחה או אין? מה זאת אומרת פטור חלקי? יש פטור חלקי, תראה, בגדול בעיריות, כל העיריות יוכלו לקבל החלטה אם הן רוצות היטל השבחה רגיל, שזה 50% מהשווי ההשבחה, או חצי הנחה, זאת אומרת פטור חלקי, ואז אתה, במקום לשלם 50% מההשבחה, אתה משלם 25% מההשבחה, ויש פטור מלא, שלמעשה אתה לא משלם בכלל היטל השבחה. ירושלים צבעה בעצם שכונות ספציפיות לגבי פטור או פטור חלקי. בירושלים למיטב ידיעתי וזיכרוני אין אף מתחם שהוא צריך לשלם היטל השבחה מלא. זאת אומרת, מבחינת עיריית ירושלים בהתחדשות עירונית לכל היותר אתה משלם חצי מההיטל השבחה, והשכונה הזו יחד עם המושבה הגרמנית, אני חושב שזה שתי השכונות היחידות, אולי גם מרכז העיר, אני לא בטוח, שהשיתו עליהם את החובה בתשלום היטל השבחה. אם ניקח שכונות אחרות, כמו קריית יובל לצורך העניין, או כל שכונה אחרת שרואים בה בעצם התחדשות עירונית דומיננטית, אז שם יש פטור מלא. מה שבעצם לכאורה מבטל לנו את האפשרות ללכת על מכפילים הרבה יותר נמוכים, מאשר כמו בקריית יובל או שכונות אחרות בירושלים. מה אחוז היטל ההשבחה שיש פה? 25%. לי יש עוד שאלה אחת, זאת אומרת, גם לי, רגע. כן, לא נסגור. אני אחריך, זה לגיא אבל מה השאלה. הסטטוס של התוכנית, של הפרויקט? באיזה שלב אתם... אז ככה, אנחנו בעצם הצגנו את התוכנית מספר פעמים לדיירים, קיבלנו את האישור שלהם איפשהו במהלך חודש אוגוסט, אחרי באמת דין ודברים וכמה הצגות מול המפקח של הדיירים, מול הדיירים, מול השמאי של הדיירים. אגב, לעניין מה שאמרתי קודם, צריך לקחת בחשבון, אני חושב שזה הפרויקט היחידי אנחנו בתור הכשרת היישוב מקדמים היום 13 פרויקטים בירושלים לבדה. אני חושב שזה הפרויקט היחידי בירושלים, אולי גם ברמה הארצית, שהדיירים לקחו שמאי מטעמם שנבחר על ידם, באמת בשביל שיבחון, יסתכל באמת, יבחן בציציות מה שנקרא את הרווחיות, ויאשר לנו שאנחנו לא מבקשים פה דירות יותר ממה שצריך, יותר מהתקן. אז גם פה היה איזשהו שיח מול השמאי שלהם שעיכב קצת את הגשת התוכנית, אבל בסופו של דבר, במהלך חודש אוגוסט התוכנית הזו הוגשה לתנאי סף. היה לוועדה המחוזית, מזכירת הוועדה והיועץ המשפטי שלה, היה להם לא מעט שאלות לגבי מגרש 249, לגבי החלקה של המגרש החום. הייתה שם, ברמה ההיסטורית, הייתה איזושהי בעיה עם זה שלא רשמו את ההפקעה כמו שצריך, או שלא פרסמו אותה כמו שצריך, משהו כזה, אז כאילו זה העלה אצלם לא מעט קושיות. ביום חמישי האחרון התבשרנו על ידי מזכירת הוועדה שמבחינתה הכל הושלם, והיא אמורה לפרסם את זה בימים הקרובים, בכפוף לאישור של השמאי המחוזי, של השמאי המחוזי. אמורים לעבור לקבל החלטה בדבר עמידה בתנאי סף בימים הקרובים, אבל אני כבר אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים ולפני כל כך הרבה ימים שאני כבר לא יכול להתחייב על כלום. אבל זה הסטטוס הנוכחי. רגע, זה אומר שכרגע התוכנית לא עומדת בתנאי סף, כלומר אני לא יכולה למצוא את התוכנית באינטרנט. א', אני חייב כאילו להגיד... היה ואז הורדתם? לא. זהו, אז אני חייב להגיד, אני לא יודע למה, בדרך כלל את יודעת, גם כשאתה מעלה כבר לתנאי סף, אז אפשר למצוא את זה במבט, את מסמכי התוכנית. גם אצלנו, אגב, כשהעלינו לתנאי סף, אז ראינו את זה במבט. כנראה הבנתי, כן, יש לי בעיה עם המבט שלי, אבל אוקיי. לא, אבל אני אומר, כנראה בוועדה המחוזית, בזמן שהם בחנו את התוכנית, אז הם פתחו את התיק והם פשוט לא סגרו, לא נעלו אותו.
אז נכון להיום אני לא מצליח, גם אני ניסיתי לאתר את מסמכי התוכנית במבט ולא הצלחתי יותר, למרות ש... אבל יש מספר תיק, אחד אחד, כאילו כן, מצאנו... כן, מספר. כן, כן. אוקיי, כן. רגע, דני, אני יכולה שאלה אחת, ואז לריטה הייתה שאלה, אם יש לכם עוד כמה דקות. יש לי שאלה מוזרה קצת לגיא, אוקיי? גיא, שאני כותבת חוות דעת, לא התנגדות, חוות דעת על התוכנית, אני, לא מעניין אותי מה קורה בין הדיירים, עם כל הכבוד, לא, באמת לא מעניין אותי אם הדיירים מקבלים ככה מטרים ואיזה מטבח חדש, מעניין אותי מה קורה למרקם הפיזי של בית הכרם, מה קורה לשכונה, לקהילתיות עם הפרויקט הזה. אז אני רוצה, אם תוכל לתת לי עוד פעם, צ'קליסט שמה אתם עושים מבחינת אדריכלות, לכבד את המיקום הספציפי הזה, שבין ההיסטורי, קאופמן, לבין רמת בית הכרם החדש. כאילו איזה דברים במרחב, קנה מידה אנושי, אני בן אדם שהולך במשכן שילה, איזה דברים אתה עושה בשביל השכונה, ככה אני יכולה לבחון את התוכנית יותר טוב. אז אם אתה יכול לעבור צ'יק צ'ק איתי על הדברים האלה, אני מאוד אשמח. אני לא שואלת על הגובה, אנחנו נגיע לגובה, אבל כלומר, בדברים על הרחוב שמזמינים אותי, מה שאני כבן אדם, נגיד אני לא תושבת, אני רוצה לשבת לאכול, האם זה באמת שצ"פ ולא שפ"פ, האם זה באמת מזמין, לגבי צל, לגבי, אתם לא תגיעו לרהות, אבל מבחינת טקטוניקה, איך אני יכולה לבחון את התוכנית על הרחוב, מבחינת הקהילה, מבחינת המרקם הפיזי, בבקשה. אוקיי, קודם אני רוצה רגע לפנות לשכל ולהגיד, תסתכלי על המספרים האלה. אנחנו בעצם לוקחים שטח שנמצא היום בתור שטח פרטי, ואנחנו הופכים אותו לציבורי, בכמות גדולה. זאת אומרת, זה משמעותי. אנחנו מנסים את השטח הזה, אנחנו עשינו את הניסיון הכי טוב שאנחנו יכולים, כדי לייצר את השטח הזה לא כמובלעת סגורה בתוך השכונה, אלא כמעבר אמיתי שמחבר לכל מיני דברים שצריך אותם. ועשינו את כל מה שאנחנו יכולים על מנת להפוך את זה למזמין. למשל, יצרנו את זה כאזור נגיש ומזמין, פתרנו בעיות נגישות לאנשים שבאמת צריכים את זה, אבל גם נתנו בדוגמה של אותם מדרגות, נגיד באמצעים ארכיטקטוניים נקרא לזה, שזה כמובן לא טבעיים, זאת אומרת, אם אנחנו נעשה את התוכנית, אני מקווה שגם אנחנו נעשה יותר טוב מזה כשנגיע לתכנון מפורט, אבל הרעיון הכללי הוא ליצור כאן מעבר שהוא יהיה מעבר מזמין והוא מעבר פעיל, שיש בו גם פעילויות, גם אתנחתא, גם שימור של עצים, זאת אומרת כבר בשלב הראשון שזה ייראה כמקום שכבר היה פה. דיברתי על הפרק הקטן שקראתי לו שימור המבנים, השימור ההיסטורי, ויש לו שני מרכיבים. אחד, שאנחנו רוצים לעשות את זה כמשהו, נקרא לזה יותר מוזיאלי בפיתוח, זאת אומרת שהוא יהיה משהו, שיהיה בו איך בנוי בלוק כזה, אבל בצורה שאפשר יהיה גם להבין את זה, אבל גם להשתמש בזה. והדבר השני זה בחזית משכן שילה, כחלק מחזית משכן שילה, תכף אני אמצא את ההדמיה הזאת, בעצם אנחנו לא מפילים את הבניינים על הרחוב, אנחנו משתמשים בבאפר הזה של הארקדה על חשבון שטח מגרש, חצרות וכו'. כשהרעיון הארכיטקטוני מאחורי זה הוא לקחת מוטיבים מתוך הבנייני רכבת, שהם עמודים וכניסות וכניסות, ולראות איך אנחנו עושים מזה משהו יפה ומשהו שגם יש בו זיכרון. אז דיברתי על שטח פתוח, דיברתי על עצים, דיברתי על זיכרון ארכיטקטוני נקרא לו. הדבר האחרון שהייתי עוד רוצה להגיד, אני לא יודע אם זה האחרון, אבל זה קישוריות. זאת אומרת, כשהצגתי את הפרויקט הזה, או נתקלנו בפרויקט הזה הראשונה, אני כל הזמן ראיתי בזה איזה מין יתד, איזה משהו שמפריד בין בית הכרם ההיסטורית, קאופמן, לבין רמת בית הכרם. וזה גם חיה מוזרה בתוך השטח, כמו שתיארתי בתחילת דבריי, אבל היתרון שלה זה גודל הפרויקט. ואנחנו עשינו לא מעט ניסיונות במהלך התכנון, ואני לא אעלה אתכם, בניסיון לייצר כאלה מין דברים, אוקיי?
מה שהגענו כאן זה בעצם סוג של הפשרה שנראית הכי טובה, מכיוון שכל אחד מאלה שאני עכשיו מסמן הוא הרבה הרבה פחות נוח מזה. זאת אומרת, ובסופו של דבר הנגישות היא לא במבט של תמונת תצ"א, אלא היא בהליכה ברגל. ובהליכה ברגל מצאנו כאן את המפלסים שיכולים לחבר אותנו. החלטנו לא למרוח את הפרשי הגובה, אלא לייצר את הפרש הגובה כדי שהחלק הארי, כלומר הפרש הגובה, כוונתי בין עמירם סיוון לבין, סליחה, בין השצ"פ לבין משכן שילה, במקום למרוח, משהו פה כל הזמן מפריע, לא למרוח את הפרש הגובה בין השצ"פ לבין משכן שילה, אלא לייצר את זה בבת אחת, ואז לקבל את השצ"פ, כשהשצ"פ הוא בעצם יחידה אחת. עכשיו, המחשבה הזאת על השצ"פ ההמשכי, עם האילוץ של המסחר, בעצם גם מייצר איזשהו מקום מאוד מיוחד, אולי אפילו מבחינה נופית. כי אנחנו בעצם הולכים להעלות את השצ"פ על גג מבנה המסחר. אני לא יודע אם זה היה ברור לכם בתוכניות ובהדמיות, אבל כאן מבנה המסחר. אפשר לשאול? עוד רגע, אם גיא סיים. האם האדריכל סיים? עוד מילה אחת, אני רק אומר, הרעיון הזה של השטח הפתוח הוא איך להגיד, הוא גבר גם על העניין של המסחר, כלומר, את המסחר אנחנו יותר מצניעים לכיוון הרחוב, איפה שהוא צריך את החזית שלו, ובגג שלו אנחנו משתמשים בשטח ציבורי פתוח. האדריכל סיים. אוקיי, יש פה כמה אינטרסים של השכונה שאפשר להתייחס אליהם, ואפשר ככה לעשות את התוכנית ליותר פופולרית עם כולם. אחד, יש פה באמת שתי שכונות, יש את בית הכרם ההיסטורית ובית הכרם, רמת בית הכרם. ואחד הדברים שחסר פה זה לא כל כך ההליכה ברגל, אלא הקטע של חיבור תחבורתי. אז או להפנות יותר תחבורה ליוחאי בן נון, או להתייחס לחיבור הזה שהוא לא חיבור בחלק המערבי או הצפון מערבי של התוכנית, איפה שכתוב פה A ו-B, כן? יש פה איזושהי הזדמנות לייצר איזשהו חיבור תחבורתי, או מפה או דרך הכיכר של עמירם סיוון, ואני חושב שיש פה פספוס מאוד גדול, כי אם לא מפה, מאיפה? וכמובן, תמיד יש חשש מזה שאין מספיק חניות. אני חושב שבסביבה יהיו הרבה אנשים שירצו לשכור חניות, אם יהיה עודף חניות בפרויקט הזה, או לקנות חניות, אולי זה יותר אטרקטיבי מבחינת היזם. אותו דבר לגבי מחסנים. ולגבי שימור העבר, בתוך השיקולים האלה מתחבא, כמעט לא רואים את זה, יש מגרש משחקים עם מגלשות וקרוסלות ונדנדות, ממתכת בסגנון שנות ה-60, אוקיי? שווה להוציא את זה משם ולשלב את זה באיזשהו שימור. אוקיי? ועוד נקודה אחרונה. או שלא, זה ממש פתוח, זה טעם וריח. בסדר, אבל יש שם משהו מעניין והוא אותנטי. זה מעניין. אוקיי? לא חיקוי, לא הדמיה, לא בערך, לא סגנון, יש שם משהו אותנטי. ועוד דבר, זה השבילים האלה, כולל המדרגות, מאוד מאוד רחבים, מה שאומר שבקיץ שמש נוראית. צריך לשים גם איזה שהם עצים באמצע, שעצים רחבים שיתנו צל. זהו, אלה השאלות שלי. גיא, יכול שאני באמת אביא נציג מוועדת עצים איתי לוועדות תכנון, כי הקטע של העצים הם לא טריוויאליים, זה כאילו, זה יכול לשנות לנו קצת את המציאות, אז אני לא זוכרת מי האגרונום, לא יודעת מי האגרונום שלכם, אבל אנחנו נעלה את הקטע של העצים עוד ועוד, תצפו, אוקיי. בסדר גמור. רק להגיד מילה אחת לסם, עשינו פה איזה משהו, או אני צריך גם להגיד, אתה יודע, שהיזם הסכים. לקחנו פה יועץ שימור, לא עושים את זה בתוכניות התחדשות עירונית. לקחנו יועץ שימור, שהוא היה האדריכל הראשי של רשות העתיקות, וביקשנו שיחקור כאן. ומה שאמרת אכן הופיע בדוח שלו, יש לנו דוח שהוא הכין. לצערי המאוד מאוד רב, אני חייב להגיד,
אז אתה יודע, אני אומר את זה בנימה אישית. אני חושב שזה נושא, העניין הזה של שימור העבר הוא נורא חשוב. אני חושב שכולם עסוקים מאוד מאוד בהתחדשות עירונית, ממה מפחדים ולמה מצפים, אבל באמצע שוכחים, העניין הזה של השימור איכשהו נדחק הצידה, ויבוא יום שנצטער על זה, אז אני מקווה שפה בכל זאת נציל משהו מזה. ברוב הפרויקטים אני לא מצליח להגיע לזה שיש לנו משהו ביד שאנחנו יכולים להכניס לתוכנית. כן. אוקיי, אני חושב, אני רואה שאין עוד שאלות. דני, אני גם אשמח שאלה, רגע, אם התעלמת מותר מעניין לי. התחבורה. כן, תראו, אנחנו חורגים ברבע שעה כרגע, אבל ריטה, זה אולי לא נורא. בוא נראה, ריטה, קדימה ונראה. אני אומנם לא מהוועדה הפיזית, אני אציג את עצמי, שמי ריטה ליפקין, נכנסנו בחודשים האחרונים כפרויקטור שכונתי לשכונת בית הכרם, מטעם עיריית ירושלים והרשות לפיתוח ירושלים, ואנחנו עובדים בעצם על בניית תוכנית עבודה לשלד הציבורי של השכונה. אז תודה רבה על ההצגה. אני הייתי רוצה לשאול מבחינה, יכול להיות שהנושא הזה הוצג בהתחלה, אני צורפתי באמצע, אז אם כן דובר תגידו ואני אתעדכן. בעצם התוכנית מייצרת פה מסה משמעותית של יחידות דיור, של תושבים שהצטרפו בתמהילים שונים. האם, איפה התושבים אמורים לקבל מענה לצורכי ציבור? ראיתי שאתם מציעים גני ילדים במסגרת התוכנית, יש פה מעל 500 יחידות דיור, לא ראיתי בדיוק את הנתונים הפרוגרמטיים, אבל כנראה היקף יחידות דיור שגם מוסיף נתח משמעותי לחינוך יסודי, על יסודי, זה נושאים שכבר פתורים אצלכם מול השכונה והעירייה? כן, אני רק באמת, יש פה שקף שאני כרגע מחפש אותו. עוד רגע אחד אני אמצא אותו פה, ידריך, וזה אולי? אחד מתחתן, הוא לא מראה כאן. הנה. חיים פיאלקוב הוא יועץ הפרוגרמטור שלנו, והתחלנו את הפרויקט אחרת ממה שאנחנו מסיימים אותו, כחלק מהדרך צירפו כאן את המגרש הזה, שהוא מגרש חום במצב הנכנס, והגדלנו אותו בדונם ב-500 מטר, הגדלנו אותו לכדי מגרש שבו אנחנו יכולים לאכלס בעצם את כל מבנה גני ילדים הנדרשים גם במקור על ידי המגרש הזה וגם כתוספת מהפרויקט הזה. בנוסף לזה יש לנו שלוש כיתות מעונות יום, מקבץ של מעונות יום עם החצרות כמובן, גם אלה וגם אלה, משולבים במבנה הגבוה. בנוסף לזה עוד כ-400 מטר למבנה קהילה שמשובץ בשטח ציבורי באזור הכיכר ציבורית בפרויקט, וכל זה יחד בעצם את רואה כאן את המכתב של אבישי פישל בעניין הזה. ומבחינת חינוך יסודי, השכונה, יש פה קיבולת לקלוט את התוספת הזאת של תושבים? כלומר, זה נושא שהוא מאושר על ידי מדיניות התכנון. כן. תודה. אוקיי. בכל זאת שאלות, א' לגבי נפח התנועה בחלוץ, והשני לגבי רעיון של בית קפה מעל גג המבנה המסחרי, כדי ליצור בכל זאת נקודת מוקד קהילתית, לתת לזה נפח הרעיון של בית קפה, אם אפשר להתייחס, לשתי השאלות. כן, ואחר כך נסיים את השאלות. אוקיי, אבל רק, יהודה, לא שמענו אותך טוב, אני מתנצל, תחזור בבקשה. סליחה, שאלה אחת לגבי התכנון של נפח התנועה בחלוץ, בכלל כל הפרויקט הזה זה 500 כלי רכב, והיציאה והכניסה לפרויקט זה בעיקר או במיוחד בחלוץ, אז זה רחוב צר, בעייתי מאוד, אז אם מחשבה לגבי השאלה הזאת. והדבר הנוסף זה רעיון של בית קפה על גג של המבנה שם המסחרי, שאתם אומרים שאתם מעלים אליו את השטח הציבורי הפתוח, ליצור נקודת עניין קהילתית נוספת, בית קפה, זה נותן נקודת עצירה ומוקד. אנחנו יכולים לכתוב בחוות דעת, אני לא יודעת אם גיא אתה מתעסק בזה בשלב הזה?
לא, אבל אני אגיד ככה, קודם כל לגבי התנועה, עמית ענה קודם, ואני קטונתי מלענות על זה. לגבי השימוש של הגג הזה, אם זה בית קפה או לא, אני איתך, אבל אני לא קובע. אתם בהחלט יכולים להעלות את זה וכולי, בטח. אני גם חושב שזה רעיון מצוין, באופן אישי. אוקיי. לא זה אומר תהיה לעשות בעיה שטח להגיע ציבורי, שטח מסחרי בקומה השנייה גם, כדי שיהיה מקום כן. לבית קפה. בואו לא נעצור. רוצים לבנות עוד קומה, דני. עוד שתי שאלות בואו נעצור ברשותך. רק עדיף שזה יהיה בואו לא במסגרת נעשה עגלת הרחבת קפה שאלות. או משהו ראי כזה. שתי שאלות קצרות. לא תהיה בעיה להגיע למעונות יום בבניין 24 ובבניין של 25 קומות? ולמה לא לבנות במקום בניינים גבוהים פשוט 4 בניינים של 18 קומות? שאלה מספר 2 זה שאלת $1,000,000, אין לי את התשובה עליה. אני יכול להגיד לך שבפרויקט הזה במשך השנים הצענו למעלה מ-15 או 16 חלופות בינוי, מפורטות פחות או יותר ברמה הזאת. אין הסכמה של רוב המעורבים בתוכנית לרעיון שלך, אבל אז זאת התוכנית, כמו שאמרתי, שמגיעה למירב איך להגיד, למירב ההסכמות. אי ההסכמות לגבי המגדלים האלה שאתה מדבר עליהם, הם באים מכל מיני כיוונים, לא רק מכיוון העירייה או המחוזית, גם מכיוון דיירים, גם מכיוון חלק גדול מהדיירים. היה לזה כל מיני מחשבות. אני גם, ולא נכנסתי כאן לפירוט, אוקיי? לגבי השאלה השנייה שלך הייתה, רק אם נשלים את השאלה הראשונה, ה-25 קומות, יש להם עוד 6 קומות מתחת למפלס שילה, שזה 30 קומות כבר. זה לא רק 25. כן, אבל לא קומות, זה נכון, לא קומות מלאות, נכון. השאלה השנייה נכון, הייתה אם זה לא גם תהיה הוא בעיה פרויקט- להגיע למעונות יום. כן. המעונות יום נמצאים במפלס משכן שילה, זאת אומרת, משם ומכל אזור רמת בית הכרם, הגישה לשם היא באותו מפלס. ממפלס החלוץ, כאמור, יש כאן את ההליכה לאורך השצ"פ, שהוא בשיפוע מתון, הוא נגיש לחלוטין. לאחר מכן יש את גרם המדרגות, ולידו יש גם את המעליות מעלית שיכולה לעלות, או אמצעי מכני שעולה את הפרש הגובה לגג. כי למעונות יום כולם מגיעים עם הרכב, כי זה תינוקות קטנים. כן, אבל עם הרכב למשכן שילה לא נראה לי שיהיה כל כך שמח להגיע. אוקיי, יוכלו זאת לעשות את הדרופ-אוף במשכן שילה, סליחה, בחלוץ ואברהם סיוון, וללכת ולעבור את השצ"פ ולהגיע. לא היה יותר הגיוני שהמעונות יום יהיו באזור של הצומת בין עמירם סיוון והחלוץ במשכן שילה? אלדד, יכול להיות, אני חושב שכל דבר כזה שווה עוד מחשבה. זה לא, זאת אומרת, יש טעם בדבריך, בקיצור, גם. וואו, תודה רבה על המחמאה. היה שווה את הפגישה. תודה רבה על ההצגה. לא התכוונתי להגיד את זה כשיפוט, אלא להסכים איתך. בהחלט. תראו, אני מעוניין, בסך הכל אני רוצה כרגע פחות או יותר שנסיים את הדיון עצמו. אם יהיו לנו שאלות נוספות, נוכל, זאת אומרת, מה שאנחנו נעשה זה ניקח את התוכנית כפי שראינו אותה, ננסה להבין חוות דעת נוספות, שאלות נוספות, להעביר לגל או לגיא, אם יהיו לנו שאלות שנוכל לקבל, נוכל דרככם לקבל תשובות, אם יהיו לנו, ננהל איזשהו דו-שיח מסוים, שכונה, יזם שכונה, ונראה הלאה, ונתקדם הלאה בדרך הזאת. כלומר, אני רק אחדד, השאלה היא, יש לי כמה הערות שאני רוצה לכתוב אותן, השאלה היא אם פשוט להיות בקשר עם אגף תכנון, או להיות בקשר איתכם ישירות. למשל, אני חושבת שצריך, אני רציתי לראות חתך, נגיד 1:250 של כל האזור של משכן שילה, להראות את ההפרשות גובה, ההפרשי גובה וכאלה, אבל כלומר, להיות בקשר
דרך אגף תכנון, או שאנחנו נשלח מייל? אריאלה, אתם זמינים לפנות, כלומר, אנחנו תמיד זמינים עבורכם. מבחינתנו יופי, אתם כמו דיירים, זה לא... יופי. מה שכן, שאלות שהן טיפה יותר מקצועיות, אדריכליות, אנחנו כמובן נצטרך להעביר לגיא ולצוות שלו, מטבע הדברים שזה ייקח קצת יותר זמן, זה לא תהיה תשובה on the spot מה שנקרא, ברור. אבל כן, אני אשמח אם תרכזו, הרי אני בסדר מניח גמור. שאתם תעשו עוד ישיבות בהמשך לישיבה הזו, ותקבלו... תחוו את דעתכם, זאת אומרת, גם ברמה האישית, אבל גם ברמת הקהילה, הוועדה, ותעבירו את זה אלינו. אנחנו כמובן נתייחס, אנחנו לא... אנחנו נתייחס מצוין. ואפילו... ועוד משהו חשוב, מצוין. כלומר, אנחנו מאוד נשמח בעוד כמה חודשים, שהתוכנית כן מתקדמת, אנחנו באמת נשמח לשעות הערב בבקשה, כאילו כן. שתוכנים יותר מגופשים, אנחנו מודים לכם על היום, אבל הרבה חבר'ה לא יכלו להיות בגלל שבעבודה כמובן, אבל בדרך כלל אנחנו עושים ועדה פיזית 7:45, בערב 8, אפילו אם זה רק ככה שעה, אבל נשמח ככה זה השכבת בעתיד. הילדים. בשמחה, אריאלה, אני חייב רק להגיד משהו לנקודה הזו, כי אני פשוט פוגש את זה בפרויקטים נוספים. בסוף, הליך התכנון, ואתם אנשי מקצוע, זה יותר קל גם להעביר את זה, בסוף הדברים מאוד טנטטיביים, והם משתנים כל הזמן. עכשיו, לדעתי לפחות, זה לא נכון באמת לרכז, להציג תוכנית בכל שלב, בכל צד בשעל. צריך בסופו של דבר למצוא איזה שהם צמתים מרכזיים שבהם אנחנו מציגים את התוכנית. בדיוק כמו לדיירים אגב. אז מבחינתנו, מועד יום ההגשה, שזה מבחינתנו אותו מועד, כי עדיין התוכנית לא השתנתה, זה צומת שבו צריך באמת להציג גם לדיירים וגם לוועדה, לשכונה, את התוכנית. לדעתי לפחות, ואם אתם חולקים עליה, אז כמובן נשמח לשמוע, לדעתי לפחות, אנחנו נציג לכם את התוכנית פעם נוספת, ברגע שנקבל באמת... זאת אומרת, אנחנו הרי נקבל גם ריג'קטים מהוועדה המקומית, כמו שאמרתי, וכנראה גם לוועדה המחוזית יהיה עוד כמה דברים, אנקדוטות להוסיף. לדעתי, לפני שאנחנו נקבל... דיברתי איתך, אמרתי לך ללכת למשה במשרד תיווך למטה. לדעתי, לפני שנקבל את האישור להפקדה, אנחנו נעשה עוד ישיבה, נשתדל שהיא תהיה בשעות הערב, ואנחנו נציג את זה אליכם. אם אתם חושבים שראוי, או שאתם רוצים שנציג את זה במהלך הדרך עוד, אז אפשר להחליט כבר מעכשיו, נכניס לנו איזה שהם ביומן כזה לדעת שאתם רוצים לראות את זה פעמים נוספות. אני שוב, ברמה האישית, אני חושב שזה פחות נכון, כי דברים כל הזמן משתנים. זה לא חוכמה להציג משהו שלפני שאתה יודע שהוא עומד להשתנות. אבל שוב, זה לשיקולכם, אנחנו כמובן פה עבורכם. אוקיי, 100%. תודה. יופי. תשמעו, אני חייב להודות לכם, אני גם, זאת אומרת, מה זה חייב, רוצה, צריך, whatever, כי בסך הכל נחשפנו כאן לתוכנית שהיא מאוד מאוד גדולה, מעניינת, אנחנו צריכים להכיר אותה, לראות אותה, ופה נחשפנו פעם ראשונה, ועל זה אנחנו ממש תודה רבה לכם. ואנחנו, זהו, אנחנו גם נעלה את זה בוועדה הפיזית, וגם נעלה את היכולת בשכונה לאנשים שירצו לשאול שאלות, לקדם, להתקדם וכולי. בוודאי יהיו לנו גם שאלות אליכם, כדי שנוכל להמשיך להתקדם עם זה הלאה. אני ממש ממש מודה לכם על ההצגה של הדברים, הייתה מבחינתי מאלפת. תודה רבה, דני. אני רוצה גם להגיד משהו, ואני לא רוצה שזה יישמע קצת רע או שחצים, אבל אני חייב להגיד לכם, אני באמת מאוד מודה לכם על השיח התרבותי והמכבד. באמת, אני שותף הרבה מאוד פעמים בהצגת תוכניות, ופשוט באמת כיף לי. זה היה כיף, זה היה שיח מענה, ותודה לכם. תודה רבה לכם. תודה. אפשר לשלוח את ההקלטה למיילים, תודה. תודה רבה. כל טוב, תודה רבה. ביי. נקבל את ההקלטה של הדבר הזה? זה כבר, כן, אנחנו נודיע ברגע שיש הקלטה. אריאלה, את שולחת לי מה שסיכמנו, נכון? איפה אני מכבה את ההקלטה? כן, את הבקשה שלי אני אשלח למייל, ג'וד. סגור.